יאללה, זזנו. תתראות. יש בו בגאז'. אה, גם Sorry. הם הצוות 20, כמה עוד אתם? 21? חזק אותם? לא, הם חזקים, אבל... היה חשוב להיות פה עם החיילים, וגם הדברים שהבאנו, הבאנו שתרגישו שעם ישראל איתכם. חשוב השהייה שלכם, זה משהו, כל שאר הדברים פחות אותי פחות מעניינים. יופי. שזה עוצמה של העם וכל זה. אנחנו מרגישים שעם ישראל כל מקום ככה כל כך נמצא איתכם. הם משכנעו אתכם לעלות לארץ, זה בסדר, הם כבר מתודרכים. הם מתודרכים כבר מה להגיד לכם. בכל אופן, שמח לפגוש אותך, שתצליחו בעזרת השם לעשות דברים טובים, שהשם ישמור עליכם. תהיו בריאים. אני שכן של זיני, אז ככה זה... עזרתי להגיע לפה. זיני הגדול. דוד. יש הרבה, זה החיבור, אנחנו... אני דאר, אני צריך לחבר כל סיפור, זה קטן לי, ואז הוא התקשר למחת. עוברים בכמה יחידות, ופתאום בגוז אמרו, תשמעו, אנחנו מספר אחת. הכי חשוב, יש משהו? הכי הכי. אנחנו מספר אחת, אז אמרנו, נבוא אליכם ראשונים. כולם חשובים, תודה רבה. טוב, נפגוש אותך. בהצלחה.